היום אני הולך לספר לכם את התירוצים הכי נפוצים שאנחנו שומעים כבר עשור שלם מכל אלה שפונים אלינו בבקשה שהם רוצים להגיע למצב שהם מדברים אנגלית באופן שוטף. אבל איכשהו, אתם יודעים, מסברים מסבירים לעצמם בצורה כזו או אחרת למה להם זה לא יקרה. למה הם לא יצליחו להגיע לעולם לנקודה שהם מדברים אנגלית באופן שוטף. כמובן, זה תירוצים, וכמובן שכל אחד יכול להגיע למצב שהוא מדבר אנגלית באופן שוטף. המטרה שלי היום היא כמובן לא לפגוע באף אחד, אלא להיות אותו אה, בחור שעומד ברחוב בשעה שכולם מריעים, וההוא שצועק, כן חברים, המלך הוא עירום. קצת להזיז אתכם מאזור הנוחות שלכם ולהראות לכם שלצד אותם תירוצים אפשר אחרת. ולא רק שאפשר אחרת, אפשר אחרת ביג טיים. אז בלי הקדמות מיותרות, פשוט בואו נתחיל ונצלול לתוך התירוצים הכי נפוצים ששמענו מכם כבר עשור שלם. אז התירוץ מספר אחד שאנשים מספרים לעצמם, כן? אתם רק מספרים את זה לעצמכם, זה שאין לכם קליטה לשפות. כן, אתם יודעים כמה פעמים שמענו אנשים פונים אלינו ואומרים, תראו, אני מבין מה אתם עושים, ואתם כל הכבוד לכם, ובאמת, אני גם רואה את כל ההישגים של התלמידים האחרים שלכם, אבל לי, אני, אין לי קליטה לשפות. עכשיו, יצא לי לדבר עם הרבה אנשים בעשור האחרון, בין אם בהרצאות, בין אם בסדנאות, בין אם בשיחות טלפוניות, ושמעתי את הטענה הזו פעם אחר פעם. וכל פעם שאני שומע את הטענה הזו, אני ככה מקשיב, מקשיב בסבלנות, ואז אני שואל את אותו בחור, גברת, רגע, אני רק רוצה להבין משהו. אין לך או אין לך קליטה לשפות, ואנחנו כרגע מדברים באיזו שפה, לרוב זה בעברית, אז כן יש לך קליטה לשפות, כי עובדה, שפה אחת קלטת. ויותר מזה, את השפה הזאת שכרגע אתה ואני מדברים, קלטת כבר עד גיל שנתיים-שלוש, נכון? בגיל שנתיים-שלוש כבר דיברת די יפה את השפה. בגיל ארבע בכלל? אז קליטה לשפות יש לכם. ותפסיקו להגיד לעצמכם את השטות הגמורה הזו שאין לכם קליטה לשפות. פשוט אתם מתקשים עם לימוד שפה נוספת, דרך אגב, זה גם לא, וזה גם, זה גם לא נכון לחלק מכם. כי יש פה חבר'ה שהם דוברים עברית ורוסית, יש פה חבר'ה שהם דוברית עברית וערבית, עברית ואיטלקית, אבל שזה נוגע לאנגלית, אין לי קליטה לשפות. חברים, יש לכם קליטה לשפות, תפסיקו לספר לעצמכם את התירוץ הנדוש הזה. פשוט, בכל מה שקשור בלימוד השפה האנגלית, אתם לא מנסים ללמוד את השפה האנגלית כפי שלמדתם עברית, או כפי שלמדתם ערבית, או כפי שלמדתם רוסית, איטלקית, אמהרית, זה לא משנה. שם, משום מה, אתם עושים משהו שגוי. משהו שלא עשיתם כאשר למדתם את השפה שכן יש לכם אפשרות לקלוט אותה. אוקיי? אז... בואו, בואו נרגיע, לכולנו יש קליטה לשפות, השאלה אם אנחנו עושים את זה בצורה נכונה. ואז מגיע התירוץ השני, במיוחד אה, עם החבר'ה בגיל היותר מתקדם, שתמיד אומרים, תשמע, אני כבר בגיל שלא קולטים, אני מבוגר. עכשיו תראו, אנחנו אה, מלווים פה תלמידים, החל מכיתה ג', ב' אפילו, יש לנו פה גם כן תלמידים ב-80, 85, וכן, חברים, 80-85, ואני זוכר שיחה שהייתה לי לפני כמה שנים עם איזשהו בחור אחד שאמר לי, שי, אחרי אחת ההרצאות שלי, אמר לי, שי, אני בן 80, עד גיל 82, אני אדע לדבר אנגלית באופן שוטף סוף סוף, קלטתי מה אתה אומר, קלטתי את העיקרון, ברור, ברור שאני אצליח עם הדבר הזה. אז אין עניין של גיל. נכון שיכולת הקוגנטיביות שלנו אה, הולכת ופוחתת עם השנים ככל שאנחנו מתבגרים, נכון, אבל זה שולי בהקשר הזה. ואני זוכר שהייתה לי מרצה, אה, ששוחחתי איתה פעם אחת על כל העניין הזה של לימוד השפה האנגלית, היא הייתה איזושהי דוקטורנטית שעסקה במחקר, ואחד המחקרים שהיא הייתה מעורבת בהם, זה אותם חבר'ה שלומדים באקדמיה האנגלית, כן, לא, שיטות וכדומה, לא ניכנס לזה. ואז יום אחד, באמת, דיברנו על העניין הזה של גיל, האם לגיל יש משמעות? אז היא אמרה לי בצורה מאוד מאוד ברורה, לא, הוא זה מאוד מאוד שולי, אבל איך היא אמרה, אתה יודע מה ההבדל בין ילד בכיתה ה' לבין מבוגר בגיל 40? אמרתי לה, נו מה? היא אמרת לי, המשכנתה. עכשיו, צחקתי כי הבנתי למה היא מתכוונת, ואני אסביר לכם גם למה היא התכוונה, בעצם מה היא מנסה להגיד. זה לא שיש פה באמת איזשהי עניין ביכולת. הראש של ילד בכיתה ה' במה הוא טרוד? הוא טרוד לכל היותר במשחק שהוא ישחק עם החברים אחר הצהריים, בשיעורי הבית שלו ובמבחן שיהיה לו בעוד שבועיים. בחור בן 40, עסוק בענייני היום, ענייני עבודה, ענייני ילדים, ענייני משכנתה, יש הרבה על הראש, ואז כן, הראש יותר טרוד. וכשהראש יותר טרוד, זה משפיע. אנחנו צריכים למצוא את הזמן לעשות את זה, אנחנו צריכים להיות מפוקסים. זה יותר קשה בהיבט הזה, אבל אין שום קשר לגיל וליכולת שלכם ללמוד שפה. יש אנשים שגם בגיל 80 לומדים שפה, וגם בגיל 40, וגם בגיל 50. אין קשר, חברים. אז, אז תוציאו לכם מהראש את המושג הזה שנקרא אני מבוגר לעניין. ממש, ממש, ממש לא. ואז אנחנו כבר, אתם יודעים, שאנחנו כבר מדברים עם אותם אנשים משכנעים אותם שבאמת, זה לא קשור לגיל שלכם, ואתה יכול לקלוט שפות, אתם יודעים מה, התירוץ הבא. שמע, שייקה, באמת, שלך, אתה נשמה טהורה, יש לך רצון טוב, אתה מסביר את הדברים בצורה מדהימה, ואתם עושים עבודה מדהימה, באמת, ואני גם רואה את התלמידים שלכם, ואני גם רואה את התוצאות, וזה, וזה מדהים מה שאתם עושים, אבל... לי זה לא יקרה. מה זאת אומרת לי זה לא יקרה? תמיד אני שואל. הרי בסופו של דבר, הסיכוי שלכם להגיע למצב שאתם שולטים בשפה האנגלית, תאמינו או לא, הוא הרבה הרבה יותר גבוה מאשר למלא, אה, אה, לשלוח איזשהו טופס בלוטו ולזכות בפרס הראשון. פי כמה וכמה. אבל אם תחשבו לרגע, כמה אנשים בכל שבוע ממלאים, שולחים טופס, משתתפים בהגרלה של הלוטו, בקיצור, לעומת כאלה שבאמת נותנים לעצמם סיכוי, סיכוי טוב, אמיתי, להגיע למצב שהם שולטים בשפה האנגלית, חברים, אין, אין פרופורציה בכלל. אז מה זאת אומרת לי זה לא יקרה? זה לא לוטו. אתם לא עכשיו שולחים פה איזושהי הגרלה של מפעל הפיס. אבל זה נכון שיש איזשהו... דיסוננס בין מה שאתם רואים בנקודת ההתחלה לבין מה שאתם רואים בסוף. זה קשה, זה קשה לראות את עצמכם ממצב, חלקכם באמת עם רמת אנגלית מאוד נמוכה, ויש לנו פה תלמידים שהתחילו עם רמת אנגלית שהיא ממש כמעט שואפת לאפס. ותחשבו רגע על אותם אנשים שעכשיו צריכים לדמיין את עצמם, רואים את עצמם בנקודת ההתחלה שרמת האנגלית שלהם כמעט שלא קיימת, והם צריכים לדמיין את עצמם. בנקודת הסוף, כן, אתם צריכים לדמיין את עצמכם, דרך אגב, כי אם אתם לא רואים בדמיון אפילו את עצמכם אה, מדברים אנגלית באופן שוטף, אז אין דרייב, וזה בעייתי. זה בדיוק כמו שאתם הולכים לחדר כושר, כן? נרשמתם לחדר כושר פעם ראשונה, אתם נכנסים, אתם רואים את כל החבר'ה עם הגוף הנפוח, עם שרירים, גברים, נשים, ככה חבר'ה שיש להם פזם. אתם מסתכלים על עצמכם במראה ואתם אומרים, אני כולי שדוף, בקושי יש עליי משהו, או לחלופין הפוך, אני אה, עם עודפי שומן כאלה ואחרים, ואתם מסתכלים על עצמכם וזה, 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 וזה קשה. אתם, אתם לא מצליחים לדמיין את עצמכם שריריים, חטובים, בנקודת ההתחלה. אבל כל מי שעבר את התהליך הזה יודע שזה אפשרי. זה פשוט לוקח זמן, וזה תהליך, וזה גם הרבה מאוד עניין מנטלי, אבל מה זאת אומרת לי זה לא יקרה? כל מי שרוצה יכול להגיע לנקודה שהוא מדבר אנגלית באופן שוטף. כל מי שבאמת רוצה יכול להגיע למצב שהגוף שלו נראה חטוב. אין פה מגבלה, אין פה מגבלה אמיתית, כן? דיאטות, כן? אנשים ששוקלים עשרות קילוגרמים ממה שהם באמת צריכים או רצוי שיהיו. גם כן, יש כאלה שעשרות שנים, עשרות שנים היו במין דעה שהם לא מסוגלים להשיל מעצמם משקל ולא מסוגלים לעשות את זה, אבל שבא הרגע הנכון, לפעמים גם הבן אדם הנכון, שדחף אותם לעשות את זה בצורה נכונה, הנה, זה קורה. אז אנחנו רואים לא מעט אנשים שבגיל 30 נראים עם עודף משקל, ובגיל 50 נראים הרבה יותר טוב מאשר הם נראו בגיל 30. אותו דבר כאן, חברים, תפסיקו להיכנע לקלישאה הזו שאתם לא מסוגלים להגיע למצב הזה שאתם מדברים אנגלית באופן שוטף. אתם בהחלט מסוגלים, לי זה לא יקרה, לצבוע ולזרוק לפח. ממש, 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 ממש. אין מקום למשפט הזה. דימוי עצמי נמוך שלא לצורך. בדימוי עצמי נמוך אתם מבינים את ההשלכות ההרסניות שלו. אז בבקשה, אין מושג כזה, לי זה לא יקרה. אם אתם הייתם עוברים על רשימת התלמידים שלנו כאן בעשור האחרון, עזבו בעשור האחרון, בשנה האחרונה בלבד, כן? אם הייתם עוברים על רשימת התלמידים שהתחילו, ורואים את נקודת הפתיחה שלהם, ורואים איך הם אחרי שנה בלבד, הם עוד לא בסוף המסלול. הם עוד לא הגיעו לנקודה שהם מדברים אנגלית באופן שוטף, אבל יש להם היום הרבה יותר ביטחון, הם מבינים שהם בדרך הנכונה, הם בהחלט מדמיינים את עצמם, מצליחים לדמיין את עצמם. מדברים אנגלית באופן שוטף, וזה יקרה גם לכם אם תיקחו את התירוץ הזה ותשימו אותו, מה זה בצד, רחוק רחוק מכם, כי אין מושג כזה, לי זה לא יקרה. ונעבור לתירוץ הבא, והתירוץ הבא, באמת אני קצת נזהר איתו, כי זו בעיה מאוד מוכרת, אמיתית. אמיתית, יש אנשים שבשבילם זה לא תירוץ, אבל, אבל לצערי יש אנשים שמשתמשים בזה כתירוץ, וזה קצת לא נעים. עכשיו, למה אני חותר ולמה אני מתכוון, אז חברים, אנחנו שומעים המון, המון אנשים לצערי, במיוחד בשנתיים, של, שלוש האחרונות, שבאים ואומרים, תשמע, יש לי בעיות קשב וריכוז. הילד שלי יש לו בעיות קשב וריכוז, אני יש לי בעיות קשב וריכוז, וזה נשמע לפי כמות הסיפורים שאנחנו שומעים ש-80% מהמדינה הם בעיות קשב וריכוז. עכשיו אולי מישהו יבוא ויגיד, כן, מה לעשות, האנושות מידרדרת. תראו, בעיות קשב וריכוז היא בעיה אמיתית, יש באמת אנשים מאובחנים באמת עם הדבר הזה. מטופלים וכולי וכולי, אבל אם נהיה כנים, כן, ואני באמת אומר את זה ברחל בתך הקטנה, יש אנשים שגם למדו לספר לעצמם מין סיפור כזה שכן, אני יש לי בעוד קשב וריכוז. כי הם מסתובבים כל היום בטיקטוק ואינסטגרם ורואים כל מיני סרטונים שקשורים על אבחון של בעיות קשב וריכוז, הם רואים כל מיני תסמינים שזה מאוד מדבר אליהם והם גם ככה מתנהגים וכולי וכולי. חברים, תזכרו גם כן שכל הטיקטוק והאינסטגרם הזה, הוא יודע לתת לכם את הדברים שאתם, אתם מחפשים באיזושהי צורה. בין כי אם אתם מאמינים בזה, בין כי אם אתם בסופו של דבר צורכים את זה. אז להיזהר, להיזהר מלהגדיר את עצמכם עם בעיות קשב וריכוז. אני יכול להבין שאנחנו נמצאים בתקופה שהכל פאסט, ויש הרבה מאוד גירויים מסביב, וקשה לאנשים לפעמים לשמור על ריכוז. בסדר, חברים, אבל יש הבדל עצום, עצום, בין מצב שכזה לבין מצב... כשמדובר באמת בבעיה פיזיולוגית, בעיה נוירולוגית, שאנשים באמת יש להם בעיות קשב וריכוז. אז בואו נרגיע קצת עם, ה... עם העניין הזה, ונבין שאם אתם נדרשים לתרגל 20 דקות ביום, אז אם קשה לכם בהתחלה, זה לאו דווקא באמת בגלל שיש לכם בעיות קשב וריכוז, כי אתם פשוט לא מאומנים בצורת התרגול הזו. שוב, אתם לא נכנסים לחדר כושר ומרימים 100 קילו ביום הראשון, נכון? ולכן אנחנו גם רואים את זה אצל התלמידים שלנו, ש... וזה לא משנה דרך אגב אם זה ילדים או מבוגרים, שברגע שהם מתקשים בשלבים הראשונים באמת לתרגל בצורה שכזו, אז הם לא יושבים עכשיו מול ה... מערכת הלמידה ומתרגלים את הווידאו במלואו. אז הם עושים 20% בהתחלה, בהמשך 30%, 50%, 80%, וכן, תתפלאו, הם מהר מאוד מגיעים לתפוקה מלאה, הם מהר מאוד מגיעים למצב שהם מסוגלים לתרגל את כל הוידאו בשלמותו, וזה יקרה גם לכם. אם, עוד פעם, תפסיקו עם התירוצים, תפסיקו לספר לעצמכם סיפורים שלא מתקיימים, כי בסופו של דבר, ככל שאתם מכניסים לעצמכם יותר ויותר מחשבות שליליות לראש, אתם מספרים, אתם אתם בונים לעצמכם את המציאות הזו. ככה זה עובד. המחשבה, יש לה השפעה מאוד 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 קריטית בתהליך שאתם עוברים. אז צאו מזה, בסדר? עכשיו, אוקיי, אז פתרנו את הבעיה של קשב וריכוז, ושוב, אני לא מדבר על אותם אנשים שבאמת מאובחנים בדבר הזה, ובשבילם זה בעיה ובעיה מאוד מאוד, מאוד קשה. אז יש חבר'ה שכבר עברו איתנו תהליך ומבינים שזה לא כל הדברים שמנינו עד כה, ואז אתם יודעים, הם, הם חופרים, הם חופרים גם כן בעבר שנה ומנסים להבין איפה זה בכל זאת נמצא, כי הרי זה ברור שהם לא מסוגלים, השאלה היא למה. ואחת הדברים, אחת הסיבות, התירוצים, באמת, הנפוצים שאני שומע, במיוחד שאני עושה הרצאות, אני ככה מול הקהל ואנחנו מתחברים, אז אנשים נפתחים. ואז אני שומע סיפורים כמו, המורה עשתה לי טראומה מלימוד השפה האנגלית. עכשיו, מה זאת אומרת המורה עשתה לי טראומה? רק שתבינו רגע את, את העניין, אני שואל את, את אותו בחור, באיזה כיתה היית שזה קרה? הוא אומר לי, כיתה ה'. Hey, בן כמה אתה היום? בן 45. מה? מה זאת אומרת? חברים, ואני אסביר למה אני מתכוון. אתם חייבים ללמוד להשתחרר מסיפורי העבר שלכם, ולא להאדיר אותם, ואפילו להשקות אותם, ולטפח אותם, ולספר לעצמכם שיש לכם השפעה לעניין הזה עד היום. דרך אגב, זה בכל דבר, כן? אחד יגיד, המורה עשתה לי טראומה, אחד יגיד, ההורים שלי עשו לי טראומה. חברים, עברנו כולנו הרבה בחיים, כילדים, כנערים, נכון? היו תקופות בחיים שלא הכל היה בשליטתנו, אבל... דחילק, בחור בן 45, שעדיין מספר לי שיש לו משקעים בגלל אותה מורה בכיתה ה', hey, נו באמת, חברים, תלמדו לשחרר. תלמדו לשחרר, כי אתם בגיל 45 או בגיל 20, גיל 18 כבר, אתם אדונים לעצמכם, ואם אנשים עשו איתכם טעויות, ועשו טעויות, אם כולנו אנשים עשו טעויות. אתן לכם את הדוגמה הכי, הכי נפוצה, כי היא חובקת את כולנו. ההורים שלי עשו איתי טעויות, ההורים שלכם עשו איתכם טעויות, אבל הם עשו את הדבר הכי טוב שהם ידעו. אתם היום, בואו נקרא לזה, יודעים יותר טוב מההורים שלכם. אתם יותר משופשפים, יש לכם יותר ידע, למדתם מהם, ואני גם מבטיח לכם שאתם עושים טעות עם הילדים שלכם, שבעוד איקס שנים הילדים שלכם יספרו לכם שהדבר הזה והזה שעשיתם איתם, השפיע עליהם מאוד. אז מה זה אומר? שאנחנו עכשיו ניקח את כל הטעויות שעשו איתנו, ואנחנו נמשיך לספר לעצמנו את הסיפור שבגלל הטעויות שעשו איתנו, אנחנו נראים כמו שאנחנו נראים, לא, לא, חברים. להפך, בגלל הטעויות שעשו איתכם, אתם יודעים מה לא לעשות. ולכן אתם צריכים לעשות 180 מעלות ולהבין שזהו, אני שם את זה מאחור, אני מניח את זה מאחור, אני משחרר, אני משחרר. שחררו, שחררו, זה לא, שחררו בכל מה שקשור עם המורה לאנגלית שלכם, שחררו בכל מה שקשור עם ההורים שלכם, לא משנה מי, מפקד בצבא שעשה איתכם טעות כזו או אחרת, טראומה כזו או אחרת, לא משנה. עכשיו, אני לא מדבר על כל מיני אירועים באמת טראומטיים, שאנשים נכנסים לסשנים פסיכולוגיים, טיפולים פסיכולוגיים כאלה ואחרים, עזבו, זה משהו אחר, כן? אם באמת מישהו נמצא באיזושהי טראומה כל כך עמוקה שהוא לא מצליח להשתחרר ממנה, וזה דורש התערבות פסיכולוגית, אולי אפילו פסיכיאטרית, אז do it, תפלו בעצמכם. אבל תפסיקו לקחת כל אירוע שולי בחיים, אני בכוונה לא קורא לזה שולי, מבלי להעמיד בערך העניין, כי בסופו של דבר זה ברור לי שמורה... Uh, בכיתה A, יכול באמת לייצר איזשהו אנטיגוניזם ואיזשהו uh, טראומה לילד עם לימוד השפה האנגלית. אבל בגיל 45 אתה עדיין מספר את זה ומציין זאת? כל כך הרבה שנים עברו מאז, כל כך הרבה מים בנהר עברו מאז. חברים, תלמדו לשחרר. באמת, תלמדו לשחרר. Uh, העניין הזה של לעבור הלאה הוא מאוד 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 חשוב. מאוד מאוד. So do it, בסדר? אז עברנו גם את זה, והחבר'ה האלה לרוב אומרים לי, שי, אתה באמת תודה על העצה, אתה מאוד מאוד צודק, עזרת לנו לקבל את האנרגיה הנדרשת כדי לשחרר את העניין הזה. אבל אתה יודע מה, מה עכשיו אני מגלה על עצמי? שאין לי זמן לתרגל אנגלית. כן, אין לי זמן לתרגל אנגלית. נכון? נכון, חברים, אנחנו חיים בעולם מטורף, בעולם פאסט היום. הכל כזה זה גלילות למעלה וטיקטוקים ימינה שמאלה ודברים כאלה. אנחנו רוצים להספיק ב-24 שעות, מה שאנחנו רצינו להספיק אולי בעבר ב-48 שעות. כי אה, זה העולם המטורף שאנחנו חיים בו היום. אנחנו עסוקים עד מעל הגג. כולנו עסוקים. גם אני עסוק, ברור. אבל, אבל תזכרו רגע את התחושה הזו שחזרתם מחו"ל. או יצאתם מאיזושהי פגישה עסקית, והחבר'ה שם דיברו באנגלית. ואתם כל כך התבאסתם ואמרתם, לא, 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 no more, עכשיו, עכשיו, עכשיו אני מתחיל לתרגל אנגלית. עכשיו אני מוצא את הזמן, אני מפנה, אני לא עושה את זה, אני, אני מוותר על זה, אני עושה עכשיו את זה, וכולי וכולי וכולי. נכון? יש לכם תמיד את ה-eer, אתם כאילו, את, את התשוקה הזו, אתם, אתם רוצים לעשות את זה, וכולי וכולי. אבל מה זה, דועך אחרי כמה שבועות, נכון? ככה זה, לרוב זה סייקל כזה מקיץ לקיץ, מפסח לפסח, מתקופה שאתם נוסעים לחו"ל, ל... מפעם אחת לפעם שנייה. אבל זה לא עובד ככה, חברים. זה לא עובד ככה, אנחנו לא רוצים תנודתיות, אנחנו רוצים משהו יציב. ולכן מה שאני מנסה לומר לכל החבר'ה האלה שטוענים, שי, אני לא מצליח למצוא את הזמן לתרגל אנגלית, חברים, מה זה, מה זה הזמן הזה? רבע שעה ביום אתם לא מוצאים לעצמכם ברור שקיימת אותה, או קיים אותו רבע שעה ביום, אותם 15 דקות שאתם יכולים להקדיש ללימוד השפה האנגלית. ואני אגלה לכם סוד, אתם יודעים מה התלמידים שלנו עושים? חלק מהם, באמת, חלק מהם יושבים אחר הצהריים אה, מול המחשב, מול הטאבלט, עם הטלפון שלהם, ובאמת, dedicated למשימה, מתרגלים אנגלית, full power, כמו שאומרים. אבל יש הרבה חבר'ה שאין להם את הפריבילגיה הזאת. אין להם את הזמן באמת לשבת ככה בערב או אחר הצהריים. אז איך הם מתרגלים? הם נכנסים למערכת הלמידה בפקקים. בתוך האוטו, באוטובוס, ברכבת, הם, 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 הם מתרגלים, הם מקשיבים ל, ל, לתכנים כאשר הם בא, על הליכון בחדר כושר, או שהם עושים הליכות ברחוב. הם מוצאים את הדרך לשלב את זה. יש לנו תלמידים כל כך אדוקים, עד כדי כך שחלק מהם, ובאמת, סיפורים אמיתיים, מסתובבים בסופר עם העגלה, תוך כדי שהם עם האוזניות מקשיבים לתכנים של English for you. זו הדרך שלהם. ככה הם מפנים לעצמם את הזמן, כן? אז אין מושג כזה אין זמן, יש מושג כזה, אני קורא לזה, אתם לא מספיק מאורגנים כדי למצוא את אותה רבע שעה, 20 דקות, 10 דקות ביום, כדי בסופו של דבר לתרגל אנגלית בצורה יעילה. ולכולנו, אל תספרו סיפורים, כולנו יודעים לספר את זה על עצמנו, לכולנו יש זמנים מתים. יש לנו זמנים מתים במהלך היום שאנחנו יכולים באמת להיות קצת יותר עם מוטיבציה, יותר מפוקסים, ולהגיד, אוקיי, עכשיו אני מתרגל אנגלית. וככל שאתם תכניסו את זה לשגרת היום שלכם, ולא כאיזה משהו שהוא לא מסודר, אלא משהו שהוא, כאילו קבעתם פגישה עכשיו ביומן, אתם תראו שאתם לא רק מסוגלים, אתם אפילו נהנים מזה, ועם הזמן אתם רואים את התוצאה, וזה בכלל מכניס לכם המון המון המון, המון דרייב. אז uh, חברים, אם יש רצון, מוצאים את הזמן, לחלוטין. אז מצאתם את הזמן, נכון? מצאתם את הזמן ואתם יודעים איך אתם עושים את זה, ואז תמיד יש לי את החבר'ה האלה בהרצאות, שככה יושבים כזה בשקט על הכיסא, ואומרים לי אישה, תראה, אני ביישן, אני טיפוס ביישן, לכן אני לא רואה את עצמי בחיים פותח את הפה ומדבר באנגלית. כמה מכם מזדהים עם אותם חבר'ה שמדברים בצורה שכזאת, שהם מספרים על עצמם שהם ביישנים, נחבאים לכלים, ולא רואים את עצמם בשום צורה. פותחים את הפה ומדברים אנגלית? אז תקשיבו. ביישנים אתם, וביישנים תישארו. אבל, כמו שאתם יודעים כביישנים לדבר את שפת האם שלכם, בין אם היא עברית, בין אם היא אמהרית, ערבית, רוסית, לא משנה מה, ואתם... עדיין עושים את זה עם המון המון ביישנות. אם אתם תתרגלו אנגלית בצורה מספיק טובה ויעילה, אתם תדברו אנגלית עם אותה ביישנות. אתם לעולם לא תהיו את אותם אנשים, אתם יודעים, כריזמטיים וסוחפים על הבמות. לא, לא, אתם לא. אתם יכולים להיות גרסאה יותר טובה משל עצמכם, זה בטוח. זה אם תבחרו, אבל זה דיון ליום אחר. אבל כביישנים, אתם עדיין יכולים לפתוח את הפה ולדבר אנגלית, ובצורה שוטפת. אבל כדי שזה יקרה, אתם צריכים קודם כל שיהיה לכם חומר לעבוד איתו. זה לא קשור להיותכם ביישנים, זה קשור בעובדה שאין לכם מספיק תבניות דיבור שיושבות טוב טוב אצלכם בראש ומוכנות לשליפה. הראייה, אתם ביישנים, ואתם מדברים עברית. נכון? אני רואה אתכם בהמונכם בהרצאות, אני שומע אתכם דרך המיקרופון, אתם בסדר גמור, נכון? הקול שלכם נשמע קצת חלש, כי אתם ביישנים. באותה הצורה, אתם תדברו גם אנגלית, אבל קודם כל תגיעו לנקודה הזו שיש לכם מספיק תבניות דיבור כדי לדבר אנגלית באופן שוטף. אז אין קשר, אין קשר, תפסיקו למצוא סיבות מצמרות העצים או מהחלל החיצון, אין לי מושג מאיפה אתם מביאים את זה. אין קשר בין אחד שאומר, אני ביישן, לאי יכולת להגיע למצב שהוא מדבר אנגלית באופן שוטף. אוקיי? ואז יושב לידו איזשהו בחור, אומר, עזוב ביישנות, יש לי בעיה יותר גדולה, הרבה יותר קשה. המבטא שלי גרוע. מה זה גרוע? אתה, אתה, אתה לא תאמין, יצחקו עליי אם אני אם אני אפתח ואדבר ככה, ככה אנגלית. ואתם יודעים מה אני תמיד אומר לחבר'ה האלה? Who cares? חברים, מספיק, באמת, זה רק, אתם יודעים, ככל שמתקדמים עם השיח הזה של התירוצים, זה רק הולך ונהיה יותר גרוע. אני תמיד, תמיד עונה להם ואומר להם, תקשיבו חברים, אני מסתובב לא מעט בכנסים בחו"ל, ואני רואה הרבה מאוד חבר'ה שמדברים אנגלית מכל מיני מדינות. שבו לדבר אנגלית עם הודי. וואי, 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 זה נשמע ממש ממש מצחיק לישראלי. אוקיי, אז מה? אז זה נשמע מצחיק, אבל האנגלית שלהם ממש יפה. אז מה עדיף? להישמע מצחיק, למרות שאף אחד לא צוחק על זה והכל בסדר. אנחנו פשוט, יש לנו את התחושה שכאילו, אה, צוחקים עליהם מהצד. אף אחד לא צוחק עליהם, תאמינו לי. צוחקים על ההוא שמתבטא בצורה לא ברורה, בצורה לא שוטפת, לא מעביר את המסר בצורה מספיק טובה. עליהם, עליהם, אה, בוא נאמר ככה, Deep inside, כן, כן, צוחקים וזו תחושה לא נעימה. אז... תבינו שהמבטא שלכם לא מעניין אף אחד. אני יודע שיש לכם את התחושה הזו שכאילו אה, אה, המבטא הוא מהווה אה, מכשול, ובגלל שאני נשמע כזה כמו ישראלי, מבטא ישראלי, אז לא יתפסו לא ברצינות האנגלית שלי וכולי. זה לא נכון, זה לא נכון. מה שמאוד מאוד משפיע על הצורה שאנשים תופסים אתכם, זה דבר אחד עיקרי, וזה... איך אתם מתנסחים? מה התוכן שאתם מוציאים מהפה? עזבו את המבטא שלכם, המבטא שלכם זה בסך הכל תירוץ, כן? מה שאנשים רוצים בראש ובראשונה זה להבין אתכם, זה to be able לשבת איתכם ולנהל איתכם שיחה שוטפת, בלי איים ובלי קטיעות ובלי בוא נפתח מילון וכל מיני דברים כאלה. את זה הם רוצים לראות. וכדי שזה יהיה, אתם צריכים, כן, להקשיב לאנגלית על בסיס יומיומי, תבניות דיבור וכולי וכולי וכולי, כל ה... כל מה שאני פה מסביר כאן בערוץ ועשור בתוך English for you, כדי שזה יקרה, אתם צריכים להקשיב לשפה האנגלית, יהיה לכם תבניות דיבור, ואז nobody cares מהמבטא שלכם או מכל הדברים שאתם מייחסים להם יותר מדי חשיבות. ממש אף אחד לא אכפת, אוקיי? Okay? אז תפסיקו לדבר על מבטא, תפסיקו לדבר על ביישנות, כל הדברים האלה הם דברים שבאמת אנשים לא מתייחסים לדברים האלה בצורה מספיק טובה. <אח> יש לי כאן עוד עניין מאוד מאוד אה, לא פשוט, זה באמת עניין לא פשוט. סיבה תירוץ שאני שומע אותה המון המון המון. עכשיו, לא סתם אני קורא לזה עניין לא פשוט כי זה באמת משהו מאוד מאוד קשה. להתמודד, ויש אנשים שהם מאוד פרפקציוניסטים. ובגלל שהם פרפקציוניסטים, הקטע שלהם זה שהם אומרים לעצמם, אני לעולם, לעולם לא אפתח את הפה ודבר אנגלית, מבלי שאני מגיע למוד של שלמות, מבלי שהשפה אצלי היא מושלמת, אני לא טועה, לא בדקדוק, לא במבטא, לא באינטונציה, בכלום, ה pronunciation שלי מושלם. עד שזה לא מגיע, לא פותח את השפה, לא פותח את הפה באנגלית. ואני אומר, חברים, בואו בוא נרגיע רגע עם, ה, עם האמרה הזו, עם התכונה הזו, אני מאוד מבין אותה. במידה מסוימת אני גם מתחבר אליה in a way, כמו שאומרים, כי גם אני, אני מגדיר את עצמי פרפקציוניסט לשעבר, כן? למה אני פרפקציוניסט לשעבר? כי אתם יודעים, ממרומה גילי, ובאמת מספיק עברתי בחיים, גיליתי, שה-90% שלי זה ה-100% שלכם. אפילו ה-80% שלי זה ה-100% שלכם. עכשיו, זה לא חלילה שאני משתחצן או בא ואומר, אני יותר טוב מכם, ממש ממש לא אפילו לקרוב. להפך. אנחנו לומדים עם הזמן שמה שאנחנו רואים כ-100%, זה לאו דווקא ה-100% של הצד השני. להפך. מה שאנחנו רואים כ-70, 80, 90 אחוז, אתם תגלו מהר מאוד שהצד השני מתייחס לזה כאל 100 אחוז. אבל המקום הזה שאנחנו משגעים את עצמנו, שאנחנו צריכים להיות פרפקט במושגים שלנו, זה דבר שתוקע אתכם מלעשות כמעט כל דבר בחיים. זה מאט אותנו, זה לא גורם לנו לנסות דברים, ובהקשר של לימוד השפה האנגלית, כן, זה פשוט תוקע אנשים מלהגיע למצב שהם מדברים אנגלית באופן שוטף. עכשיו, עוד פעם, זה עניין קשה. זה עניין קשה כי יש פה עניין מנטלי לא פשוט, אבל אני אומר לכם, כי, כאחד באמת שמבין מה זה פרפקציוניזם, מה הוא, תשתחררו מהעניין הזה. תשתחררו מזה ותבינו ש... לאנשים לא באמת אכפת, כמו שאמרתי מקודם, איך אתם נשמעים. יותר מזה, אני אגיד לכם את זה גם במקום אחר. אנחנו כרגע מדברים, כמה הוידאו הזה, עוד מעט כבר, אנחנו כבר חצי שעה מדברים. אני בטוח שאם תעברו על הוידאו הזה, אתם תראו שפה ושם טעיתי גם בשפה העברית. ואם אתם תצלמו את עצמכם במשך יום שלם, אתם תראו שאתם טועים גם עם השפה העברית. ואם עברית היא לא שפת האם שלכם, אז ברוסית, או באמהרית, לא משנה מה. עכשיו, האם מישהו באמת, איך היה אכפת לו באותו רגע שטעיתם בעניין כזה או אחר? לא, ולא, ולא. מה כן עניין אותו? לתקשר איתכם. נכון? זה הרבה יותר חשוב היה לו. ולכן... המקום הזה שאנחנו עושים, קצת סרט מדברים שלאחר לא אכפת, זה המקום שמעכב אותנו. אז אני מבין, שוב, את המקום הזה של להיות פרפקציוניסט. דרך אגב, גם אמריקאים טועים. גם אמריקאים טועים. אם אתם תשבו עם אמריקאי ותדברו איתו אנגלית, ככה, על שיחה של שעה, אתם תראו, אם שוב, תקליטו את זה ואחר כך תעברו מה היה שם, אתם תראו שהם טועים פה ושם. האם זה הזיז לכם? ונניח אפילו אם זיהיתם את זה, האם זה עשה לכם איזושהי איזושה תחושת אי כזו או אחרת, סביר להניח שלא אמרתם, טוב, נו, הוא טעה. יש לנו, אנחנו מאוד ביקורתיים כלפי עצמנו, במיוחד החבר'ה הפרפקציוניסטים, וכמו שאמרתי, אני פרפקציוניסט לשעבר, אז אני מאוד מאוד מבין אתכם, ואני מאוד ממליץ לכם באמת לאמץ את הטייטל הזה. אני פרפקציוניסט לשעבר, ולהתחיל להבין שה-70% שלכם זה 100% בצד השני, זה לא אמור בשום צורה לגרום לכם לעכב את עצמכם מלהתקדם, בין אם זה עם השפה האנגלית, ובין אם כל דבר אחר, כי זה מעכב אתכם. זה מעכב אתכם. אז אני מקווה שקצת אה, הכרתם את העולם שלנו, את העולם שלנו מהמקום של יועצי הלימודים, את המקום שאנחנו שומעים אתכם, כמה אתם מספרים סיפורים, תירוצים, כאלה שלכאורה אלו הם הדברים שאלמלא הם. אלמלא הם, אתם הייתם היום שולטים בשפה האנגלית, ודרך אגב, הרשימה עוד ארוכה, הבאתי לכם פה כרגע את היותר, נקרא לזה, סקסים, היותר כאלה שאפשר אפילו גם לצחוק עליהם. אבל זה לא. זה לא, ולא משנה אם הרשימה הזו, יש בה כרגע חמישה פריטים, או, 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 או עשרה תירוצים, או עשרים וחמישה תירוצים, והיא באמת רשימה ארוכה, כי כשאתה מדבר עם אנשים במשך יותר מעשור, ואתה מדבר עם אלפי אנשים, אז אתה שומע מגוון מטורף של אה, אה, תירוצים וסיבות. זה לא. אני מסכם לכם את זה, וחוסך לכם את זה, ואני באמת מקווה לחסוך לכם הרבה מאוד שנים של תסכול, ואני אומר לכם, זה לא. כי ה... סיבה העיקרית שבגינה אתם לא מגיעים למצב שאתם לא מדברים אנגלית באופן שוטף, היא כי אין לכם מספיק תבניות דיבור ששקעו טוב טוב בראש ומוכנות לשליפה, בדיוק כמו שאתם שומעים אותי כרגע מדבר איתכם עברית. אתם מדברים עברית באופן שוטף, אתם מדברים רוסית באופן שוטף, אתם מדברים אמהרית בצורה שוטפת, כי יש לכם המון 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 המון, המון תבניות דיבור של אותה שפה, והן מוכנות לשליפה. אתם לא חושבים על זה. אתם לא חושבים על כללי הדקדוק של השפה, אתם פשוט מוציאים את זה החוצה, כי יש לכם מטרה אחת, לתקשר, כמו שאני כרגע מתקשר איתכם. וככל שאתם תשמעו אנגלית, ככל שאתם תשמעו אנגלית על בסיס יומיומי, יומי, ככה אותם תבניות דיבור ישקעו וישקעו, וישקעו וישקעו וישקעו, וכן, זה מה שיביא אתכם לנקודה שאתם מדברים אנגלית באופן שוטף. אז אם אתם לא מכירים עדיין מה אנחנו עושים, אני באמת ממליץ לכם להיכנס לאתר שלנו, דברו עם יועצי הלימודים, דברו, תטרידו אותם. הם מאוד אוהבים את השאלות שלכם. אתם מוזמנים גם לשאול אותי בערוץ הטלגרם הפרטי שלי, אני משתדל מאוד לענות. בקיצור, כל הדרכים, איך אומרים, מובילים למקום הזה שאתם יכולים, ואתם יכולים לדבר אנגלית באופן שוטף. אז just do it, בסדר? יאללה, אני מאחל לכולנו שיהיה לנו uh, המשך uh, סוף שבוע נעים. ואיך אני אומר כל פעם, אנחנו נתראה בווידאו הבא.